בגד! הוא לא הזמנה לאונס! אף! בגד! הוא לא הזמנה לאונס! אף! חיוך! הוא לא הזמנה לאונס! אף! חיוך! הוא לא הזמנה לאונס! בבית הספר אומרים שזה לא צנוע לנערות להגיע בשורטים, וחלק אומרים שזה יכול לגרום להטרדות מיניות או להפריע לבנים להתרכז בשיעור, אז הם רוצים למנוע את המחלה במקום לטפל בה. למה אני צריכה להגביל את עצמי? בגלל מורה גבר. למה אני אמורה לעשות את זה? דורשת חינוך מיני ויחס שוויוני! דורשת חינוך מיני ויחס שוויוני! הגיע הזמן לחינוך מיני אמיתי, מימן, עם מסרים מוכנים, ולא חינוך מיני פורנוגרפיה. גם מורות, גם תלמידות, שיעורי חינוך מיני דורשות! גם מורות, גם תלמידות, שיעורי חינוך מיני דורשות! הגוף שלי, לא רכוש בית ספרי! הגוף שלי, לא רכוש בית ספרי!